טוב, מה המצב חברים? אני עושה לכם במיוחד סרטון לעסקה שאני עומד לקחת בזהב למחר, לשישי. עסקה די מעניינת, לדעתי אמור לבוא מחר תנועה מאוד מאוד חזקה ואני אסביר אותה בסרטון. אז דבר ראשון, אם שמתם לב מבחינת מגמה, הזהב בדשדוש, יורד, דשדוש יורד, כן, אבל עדיין מגמה, ששימו לב, אני מצפה שמחר הוא יפסיק, אוקיי, ואנחנו כבר נעלה מכל האזורים האלה כלפי מעלה, אוקיי, כל אזורי ה-4590 זה כבר האזורים שאני אחפש ללונג, ובואו נתחיל לנתח מה אני רואה בזהב, אוקיי? שימו לב, דבר ראשון שאני מתחיל לנתח, אני מסתכל על הפרופיל השבועי, ומה עשינו בכל יום מסחר, מה זה אומר? אני אסתכל דבר ראשון על יום שני כמאופיין ליום שני במיוחד בזהב. אנחנו מדשדשים, אנחנו יוצרים איזשהו ריינג', שימו לב, שלקחנו אותו כבר משתי הצדדים. עכשיו, אני אסמן את הפתיחת תהליך השבועי כביכול, ושימו לב שהיה לנו פרופיל שבועי קלאסי של יום שני טווח, יום שלישי מניפולציה שבועית, יום רביעי ירידה. אבל שימו לב שיש פה קאץ', יום רביעי כן סגר לנו בלוק. עם יום שלישי, אוקיי? ויום חמישי לא ירד מהבלוק, אוקיי? הוא נכנס לבלוק, אפילו עמוק לבלוק, ולא ירד, אוקיי? הוא לא ירד, הוא לא עשה expansion שאמור לבוא ביחד עם יום רביעי, וזה מה שמעיד לי על עליות, אוקיי? גם אם השבועי מאוד מאוד גבוה, וגם אם אנחנו אמורים לרדת, בנוסף לכך שימו לב שאנחנו נמצאים בחצי של גאפ שבועי, אני אשים פה את ה-middle line, ונגענו בו וממש סגרנו מעל הנמוך של יום מסחר הקודם, הופה, אוקיי, מעל הנמוך של יום מסחר קודם שזה כאן, ואני עכשיו מכוון לכאן, אוקיי, אני מכוון לגבוה הזה, ולאחר מכן לגבוה הזה, ואז אני כבר אשאיר ראנר לדעתי עד לכאן, אם הוא יהיה ממש ממש חזק, הוא כל פעם טוען טיפה, עוד שבוע וממש ממש טס, הוא באקספנשן מאוד מאוד חזק הזהב, כן אני רוצה בסוף להתחיל לתקן קצת, אבל בוא נגיד שאם הגרף מאותת שהוא לא יתקן, אז הוא לא יתקן. טוב, נחזור לענייננו, יש לנו פה את הריינג' של יום שני, זה הטווח של יום שני, אני אפילו אסמן אותו ככה בצבע אחר, שנראה אותו, צבע אדום. ואני אסמן פה את החצי של ה-FVG היומי כאזור עניין, כ-key level, אוקיי, שאליו הגענו. ונתנו ממנו תגובה כלפי מעלה, וכמובן אספנו את הנמוך של יום רביעי, כן, והיום סגרנו גם בלוק בארבע שעתי. עכשיו, דבר ראשון שתדעו שלרוב שירידה מתבצעת בצורה כזאת, ובמין תעלה אפשר לקרוא לזה, בסוף זה יוביל לפיצוץ, אוקיי? אם זה קורה בצורה שהיא כזאת, אין לדעת, אוקיי? אני לא חוזה עתידות, אבל לרוב שזה ככה והמגמה היא בוליש, אז הנזילות בסופו של דבר נשארת כאן. אנחנו כל פעם לוקחים את הנמוכים, אבל משאירים את הגבוהים, אוקיי? כשאנחנו במגמה יורדת, הנזילות היא הגבוהים, אוקיי? מן הסתם. אז אני מאמין שאנחנו ניקח את כל הנזילות הזאת מבחינת התהליך. עכשיו יש לנו גם את כל התהליך השבועי שדיברתי עליו, יש לנו CRT שבועי, יומי, אוקיי? אני דקה אסמן אותו. ביומי אני אסמן פה low. ואני אסמן כאן high, ואני אסמן כאן נזילות חיצונית, שאני גם אליה מכוון בסופו של דבר, והגענו לנזילות הפנימית, אני אעשה את זה אפילו ככה, סבבה. זה מבחינת היומי, זה מה שאני רואה ביומי, עם ההסבר שהגענו עמוק לבלוק ולא ירדנו ממנו ואנחנו צריכים לעלות ממנו. עכשיו, כשאנחנו סוגרים CRT, הרבה פעמים האזור הכי טוב לכניסת CRT הוא ממש כאן, אוקיי? ממש הפתיחה או כאן, זה שתי אזורים מאוד מאוד חזקים, עדיף כאן. אני אסמן כאן את זה כאזור ריג'קשן יומי, ריג'קשן דיי, משהו כזה, ואסמן לי אותו ואלך לטיים פריים 4 שעתי. ב4 שעתי אני יותר נעימה לראות, די דשדוש. אפשר להבין שאנחנו גם תיקנו לאזור דיסקאונט, לאזור שהוא זול. שימו לב, אנחנו הגענו בחצי גם בדיוק ועלינו וקיבלנו התבוססות מאוד מאוד חזקה. משמע, זה אומר לי שלא נגיע ל-618 ואני יכול אפילו לסמן אותו כפרמיום דיסקאונט, ואני הגעתי לאזור שהוא זול, כמובן שזה הפוך. ויש לי פה הרבה מאוד אישורים ללונגים. עכשיו אני רוצה להתחיל לדייק את הכניסה שלי, להתחיל להבין מבנה. אני הולך לשעתי, שימו לב שגם בשעתי קיבלנו כאן שבירת מבנה, MSS,
לאחר לקיחת נזילות, הכל מושלם, אוקיי, באמת הכל מושלם כרגע. האזורים שאני ארצה לבצע, נמצאים ככה, דבר ראשון, הבלוק השעתי. אוקיי, כשאנחנו נמצאים במודל CRT, כמובן יש לנו את האזור rejection daily הזה, שסימנו אותו, ויש לנו את הבלוק השעתי, 1 hour order block, שהוא בוליש כמובן, ואני ארצה לעלות ממנו, אוקיי? לעלות ממנו, ויש לנו כאן כתף שמאלית, מי שמכיר QM, שזה עוד שיטה שיכולה לעזור לבצע עסקאות, וזה קורה בדרך כלל ככה, שאם יש לכם bias מסוים, אז זה דבר כזה, אוקיי? וזה בדיוק מה שקרה כאן. אומנם בתהליך קצת יותר מעצבן, אבל כן, אני מסתכל עליו כביכול כתף שמאלית, רק בצורה מדויקת, וכמובן אחרי שמבצעים שבירה, אנחנו חוזרים לאזורי פיבונאצ'י. כמובן שהאזורי פיבונאצ'י יכולים להשתנות, אבל שימו לב איך החצי יושב לי על האזור הכניסה, ששם אני רוצה לבצע את הכניסה שלי. עוד מעט אני ממש אתן לכם נתונים של העסקה והכל, כמובן לא המלצה, זה דעה. שימו לב, יכול מאוד להיות שאנחנו קצת נדשדש במהלך הלילה, כלפי מעלה, ונרד, ורק אז נעלה, זה גם משהו שהוא אפשרי, ולדעתי הוא אפילו יותר אידיאלי שהוא יקרה, כי זה יכניס במהלך הלילה של אסיה המון לונגים, יעיף אותם ככה בלונדון, ואז ניו יורק אנחנו נעלה, אבל מבחינת זה שזו תנועה מאוד גדולה, אוקיי, לבצע ביום מסחר אחד, זה די הרבה, אני כן מצפה שיום שישי יהיה חזק, אבל זה עדיין די הרבה, אני ארצה שהתנועה תתחיל מאסיה, אוקיי, אני ארצה שמאסיה אנחנו כבר נרד, ניתן איזה שפחה קטנה לכניסה, נעלה, לונדון תדשדש, תיתן פקודות, ניו יורק תזיז ונמשיך את התנועה. זה האידיאל שלי, גם אסיה וגם ניו יורק עולות, לונדון מדשדשות, אבל מה שיכול לקרות זה אסיה מדשדשת עולה, לונדון וניו יורק מזורקות. זה גם איזשהו אידיאל למחר. נעבור ל-15. שימו לב, קיבלנו כאן שבירה, אחרי לקיחת נזילות, זה אחלה של אינדיקציה. אני ארצה להיכנס, אני אסמן את כל האזור הזה. בגדול, איך שאני מבצע את העסקה הזאת, זה עם תיק של $400, שכביכול אני מסכן את כולו, עוצר כמובן אחרי הפסד של איזה 270, 300, אני כבר מבין שהעסקה לא בכיוון, ואני אצא וכן אשאיר לי קצת ליום מסחר, אבל בגדול, העסקה היא על כל האזור הכתום, ככניסה אפילו קצת מתחת כל זה. אני לא רוצה אותו כבר, כנראה שהוא לא יגיע ל-618, מי שמחכה ל-618 אני לא חושב שהוא יגיע. הגעה לבלוק הזה, הבלוק קיצון הזה, לא תהיה טובה עבורי, זה בלוק שהוא קיצוני מדי, אפשר כי הוא מתיישב טוב עם ה-618, אבל אני לא מאמין שזה יקרה, אם זה יכניס אותנו באסיה. אם לונדון תדשדש פה, אם אסיה כמובן תדשדש פה, אז כן אפשרי לעשות דבר כזה, ואני כן ארצה דווקא כניסה כזאת. אוקיי? הכל תלוי כמובן מה נעשה בפרייס אקשן, אבל אם אני קם בבוקר, אוקיי? זה חשוב. אם אני קם בבוקר ואני רואה שלא נכנסתי לעסקה, אני מעיף לימיט ואני אכנס כבר לזה במרקט. אם אני רואה שהלימיט שאני עכשיו אגיד לכם נכנס באסיה, ועלינו, ולא קיבלנו סטופ כמובן, אוקיי? בוא נגיד, המסחר נפתח, קצת זז, הכניס אותנו ועלה, בעזרת השם, אז כמובן שאני כבר אשים ברייק איבן ואני לא רוצה להגיע לאזורים האלה. אוקיי? כי אני מאמין שאם הוא יכניס אותנו באסיה, הוא לא יכניס אותנו מהאזורים האלה, לכן כבר פה באזורים האלה אני אפילו שם סטופ. אני קצת נותן לו לנשום, כן? כי הוא יכול להגיד מפה, אבל באזורים האלה אני כבר שם סטופ. אוקיי? אז זה כמובן בהתאם להאם הוא יכניס אותנו לאסיה או לא. שימו לב, מי ששם את הלימיטים, תקומו לפני, בוא נגיד את זה בערך 11. אוקיי? כדי שלא יהיה פה קצת בעיות. וזהו, אני שם לימיט בצורה כזאתי, כל הלימיטים שלי מחולקים לאיזה 4 עסקאות, 5 עסקאות על כל האזורים האלה, בגדול זה יהיה ממוצע כניסה של פה, סטופ אני שם אותו, לדעתי אני אשים אותו אפילו על ה-786, לא צריך להגיע אליו, וטייק פרופיט עד למעלה, אפילו אם לא נגיע אליו ביום שישי, יכול מאוד להיות שאני אשאיר את העסקה לרוץ למהלך השבוע, אוקיי, עד שיעשו אותי במילה, אני אעדכן אתכם מחר, יכול מאוד להיות,
וזהו, זה העסקה, אני אוהב קצת את הפיבונצ'י, אפילו יוריד קצת את הפרייסס. זה העסקה שאני מחפש בזהב, אני לא מאמין שנגיע ל-618 ובבלוק הזה, אני כן מסמן אותו. שוב אני אחזור ואגיד, אם אסיה תדשדש באזורים האלה, בכניסה ככה, כנראה שזה יכניס לנו בלונדון ויטוס, אז עדיף לצאת, אם אנחנו מדשדשים באזור הכניסה עדיף לצאת, זה כן אישור לצאת, אבל אם אנחנו פותחים, זזים קצת, מכניסים, עולים, ובלונדון אנחנו כבר פה, בעזרת השם, אז יהיה טיסה בניו יורק, כמו שאמרתי. וזהו, אני מצפה ליום שישי שהוא די חזק. התנועות השבוע היו סבבה, היה שבוע מסחר שהוא סבבה, קצת קשה לי מסחר בזהב, אבל מי שהבין שאנחנו אחרי עלייה חזקה, ושוב אחרי עלייה חזקה נכנסים לדשדוש, במיוחד שימו לב, מה שקצת מעצבן אותי בעסקה זה הסילבר. אוקיי, הסילבר פשוט בדשדוש מטורף, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד בלי הפסקה, יכול לרדת פה שוב. אני כן ארצה לראות אותו מחזיק, נותן זריקה קטנה ואז עולה, שובר את זה. אפשרי, סילבר קצת לא ברור, אוקיי? נגיד אם זה הזהב, ככה הייתי מחכה כבר לפאזה C ועלייה. אבל בגלל שזה הסילבר, מרשה לעצמי להיכנס על הזהב, כי הזהב מחליט על הסילבר ולא להפך. בנוסף לכך שימו לב שאני רוצה קצת להראות לכם את היורו, יורו גם סגר לנו טוב ביומי, יורו נראה טיסתי, הוא כבר נפתח, נראה לי שמהפתיחת מסחר הוא כבר יטוס לאזורים האלה, כאילו מעכשיו כבר, יכול להיות שהוא יצר כבר את הנמוך שלו, לדעתי יורו נראה פגז, פאונד קצת יותר חלש, גם יעלה אבל יותר חלש, וזהו, דולר נראה ההפך, דולר נראה ירידות, לדעתי דולר ירד, הוא במגמה יורדת, לדעתי פה הוא יצר כבר את ה-overhype מה שנקרא, והוא ירד, וזהו, זה בגדול העסקה שאני מחפש. מי שמעניין אותו ביטקוין, לדעתי אין מה לחפש שורטים, אנחנו נגיע לגבוה הזה. כן לדעתי בשבוע הבא אולי אפילו נגיע לנזילות הזאת, אני כן ארצה לקחת אותה, מי שמעניין פה ככה ביט, ורק אז לנסות להמשיך ללונגים חזקים, ואולי לחזק בספוט וכולי וכולי. וזהו, זה בגדול חברים, זה דעתי על הזהב, וזה העסקה שאני מחפש. שיהיה בהצלחה.